ברוכים הבאים לעוד פרק של לנגטוקס. היום יש לנו פרק שמדבר על איך להגדיר את האפליקציית LLM. בעצם השלבים הראשונים זה ייגע מאוד למנהלי מוצר, ואיך הם אמורים לתכלל את כל האירוע הזה, מלהגדיר את ה-MVP, אחרי זה איך הצעדים הראשונים בפרודקשן, איך עושים איבלואציה, איך מתנהלים עם מפתחים, ואיך מעלים באגים, ואחרי זה גם נדבר על הפאנל שאתם מכירים מאפליקציות רגילות, פאנלים של צ'רן, פאנלים אגרגטיביים אחרים, ואיך הם ממומשים ב-LLM אפליקיישן. אז יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז הפרק היום הולך לעסוק באיך לבנות MVP בצורה מוצלחת. בגדול הוא הולך להתחלק לשני חלקים. הראשון זה בשלב של ה-requirements ולהגדיר מה אתם רוצים בכלל מה-MVP. והשני זה אחרי שעליתם לפרודקשן, רגע אחרי שעליתם, מה הדברים שכדאי לעשות ולשים עליהם דגש. כל הפרק הולך להיות סביב best practices ודברים שאני וגל ראינו ככה בהרבה מקומות. אז יאללה, בוא נתחיל. אני חושב שהדבר הראשון זה באמת לבחור את ה-use case שאתם רוצים להתמקד בו. אז מעבר ל-impact analysis די קלאסי ל-use case שאתם בוחרים לעשות, יש פה איזה אלמנט מיוחד ב-MVP ל-LLM application, שהוא cost of error שאתם צריכים להעריך. עוד פעם, אפליקציה יחסית קלאסית, אין סיכון אמיתי לארור, כי הכל מאוד דטרמיניסטי מאחורה. פה האפליקציה היא פחות דטרמיניסטית. כשלמשל אתם בונים מערכת המלצה, וההמלצה היא לא מספיק טובה ללקוח, או שזה לא מה שהלקוח ביקש, מה הסיכון שאתם לוקחים פה? האם אתם מוכנים לספוג טעות פעם ב1,000 מקרים, טעות פעם ב1,000,000 מקרים, איזה סוגי טעויות יש לכם, ולצאת מנקודת ההנחה חייבת להיות איזושהי טעות באיזשהו שלב. אם זה use case שאתם לא יכולים, אין לכם טולרנס לטעויות בכלל, כי זה חושף אתכם לתביעה או גורם נזק ללקוח, ה-use case הוא לא ולידי בהגדרה. אז זה דבר אחד. עוד דבר מבחינת כזה ההכנה לקראת תחילת הפיתוח, אז כשכבר בחרתם את ה-use case, אז לנסות לצמצם אותו כמה שיותר, כן? אם זה קודם כל מבחינת ה-data sources. נתקלתי בדוגמאות שרוצים לעשות איזשהו MVP שמשווה בין בין לוגים מכמה מקורות שונים, אז אוקיי, אז קחו רק מקור אחד או רק שני מקורות שאתם משווים ביניהם. לא להתפזר להרבה מקורות, וגם כשכבר בחרתם את המקור של הדאטה, אז לצמצם את הדוגמאות שאתם עובדים עליהן בהתחלה. אני חושב אפילו דוגמה אחת או 3 דוגמאות בהתחלה זה די ואותר, ולעשות באופן ידני את הפלואו שאתם מדמיינים שגם האפליקציה שלכם עושה מאחורי הקלעים. כלומר, הנה input data, הייתי מצפה שזה יתעלם מ-70% מהטקסט, כי בהרבה מה-use cases זה המצב, אז אני ממש מוחק את זה, אבל כותב לי בצד שזה מה שהתעלמתי ממנו. ואחר כך ממשיך ואולי הוא עושה איזשהו pre-processing, נגיד מסכם חתיכה מהטקסט, אולי עושה embeddings וכו', ובסוף מגיע לאיזושהי תוצאה, אחת מוגדרת היטב ככל הניתן, על הדוגמה המקורית. ועכשיו בתהליך הפיתוח יש לי איזשהו רפרנס שאני תמיד אחזור אליו, ואני אריץ אותו, ורק כשאני ארגיש מספיק בנוח עם הפלואו, ה-end-to-end, המנוון כנראה על הדוגמה האחת הזאת, רק אז אני אתחיל לייצר עוד דוגמאות. וכשאני אומר לייצר, אז אידיאלית זה להביא דוגמאות באמת של יוזרים, אם יש לכם את האופציה, ולא לג'נרט מה שנראה לכם, כי לרוב יוזרים נוהגים לעשות אינטראקציה עם המערכת בצורה שונה מאיך שאנחנו חושבים. כן, אני חושב אולי אבל שכן הייתי מגדיר איזשהו sanity test, הייתי עושה איזה סנריו כזה שאני חושב שהמערכת צריכה לתמוך לפחות בו. זה לא אומר שזהו, זה האפליקציה מוכנה לפרודקשן, אבל זה אומר שזה עובר איזשהו רף שאנחנו הגדרנו אותו מראש. לנו יש איזשהו סט של חוקים
שאנחנו רוצים בעצם שהאפליקציית צ'אט שלנו תמלא. זה אומר, הוא צריך לעשות המלצה על X, ובהמלצה הזאת צריך להיות X, Y ו-Z, באיזושהי הסתברות כלשהי, וזה אומר אחרי זה שיש איזשהו סוג של סגנון לתגובה שלו בסיטואציות מסוימות, והגדרנו איזשהו סט של סנטי רולס כאלה, או סנטי טסט של סנריוס שהוא צריך למלא, ואנחנו קודם כל בודקים לפני כל העלה לפרודקשן, שזו עדיין, אין לנו רגרסיה בסנטי טסט הזה. אז זה מה שאולי נוגע קצת בסנטי, ואני חושב שעוד איזשהו נקודה ששווה למנהל מוצר סלש מפתח לקחת בחשבון כשאתה מדמיין את האפליקציה שלך, זה מה הפלואים והאם יש פה איזשהו אישו עם latency. כי בשונה מאפליקציה רגילה, יש לנו פה אפליקציות צ'אט, רוב הסיטואציות באפליקציות צ'אט זה שבן אדם מצפה לתגובה די מיידית ברמה של השניות, וכיום לפחות הרבה מהמודלים לא עומדים בזה. זאת אומרת, יש לנו בעיה עם latency כשאנחנו מתעסקים עם GPT-4, שאנחנו עושים דברים חוץ מבאמת לתת תגובה, אלא אנחנו הולכים עושים את הריטריב, הולכים להביא דאטה מהווקטור DB, אז יש פה איזשהו פנלטי שאנחנו לוקחים, ולאו דווקא הדברים האלה ייפתרו בצורה תוכנתית, כן? יכול להיות שאתה צריך בתור מנהל מוצר, לדמיין אולי פתרונות UX'ים, UI'ים לדברים, אולי איזושהי אנימציה שקופצת, שמסבירה מה קורה ברקע, אבל נותנת ליוזר איזשהו סיגנל שקורה משהו והצ'אט לא נתקע, וזה יכול להביא איזה פתרון ביניים, לאו דווקא תמיד זה בוא נשפר את ה-latency. יש גם דברים אחרים שאפשר לחשוב עליהם, כמו prompt engineering וכל מיני דברים אחרים של שיפור של latency כזה או אחר, אבל צריך לקחת בחשבון את ה-latency בזמן התכנון של האפליקציה, ואפילו הייתי אומר שגם מנהלי מוצר צריכים לדעת, אוקיי, יש לנו use case, נניח של לג'נרט המון טקסט, למשל אימייל, ואוקיי, איך אנחנו חשבים את ה-latency? אז יש אתר כזה של GPT Tokenizer, אתם יכולים לקחת נגיד דוגמה אחת של אימייל, ולקחת את זה ל-GPT Tokenizer, לעשות חשבון די פשוט של נגיד GPT-4, יש לו 20 טוקנים בשנייה, ל-GPT 3.5 יש 50 טוקנים בשנייה, סדר גודל, כן, זה average, ואז לחשב כמה זמן תגובה הולך להיות לכם בפלואים שונים באפליקציה. והסדר גודל שאני ראיתי, זה שאם זה פשוט שיחה, ואנחנו הולכים להגיב ליוזר, משהו כמו 2 עד 3 שניות, זה הזמן הסביר, זה גם אחרי 3 שניות, נגיד לנקסמית, שזה הפלטפורמת מוניטורינג, כבר צובע את זה בצהוב, לפני זה ירוק, כאילו מבחינת ה-latency, ומעל, נגיד, אם יש לנו recommendation, או משהו שהוא קצת יותר מסובך, אז נגיד, אם אנחנו הולכים לכיוון של 6 שניות, מעבר לזה אתם כבר צריכים לחשוב על פתרונות UI, UX'ים, שיתנו איזשהו סיגנל ליוזר, שלא יחשוב שהצ'אט נתקע. גם בהרבה מקרים אפשר, במקום לחכות שכל הג'נריישן הזה יסתיים, לתת את זה בסטרימינג, ואז בעצם להסתכל על time to first token, שוב, זה כנראה יהיה רלוונטי יותר בצ'יין האחרון שיש לכם בפלואו, בזה שאשכרה כותב את ההודעה, ואם יש לכם משהו שלפני כן, לא יודע, עושה את הרקומנדיישן וכולי, הסטרימינג כנראה יהיה פחות רלוונטי שם, אבל זה גם עוד איזה משהו שאפשר להסתכל עליו בהיבטי latency. עוד דבר שעולה לי זה, כמו שבאפליקציה רגילה אנחנו בונים איזושהי פיגמה כדי לדעת איך בסוף דברים הולכים להיראות, גם פה הייתי מציע כדי לתקשר עם הסטייקולדרים מה אנחנו בעצם עומדים לבנות פה, פשוט לייצר מוקאפ של צ'אט פלואו, ואידיאלית גם לשים את ה-latencies של הדברים כמו שאתם מצפים שהם יהיו. זה יעלה הרבה מאוד פידבק. אני חושב שאחד הפידבקים הכי מרכזיים שאתם תקבלו, זה שהאוטפוט הוא לא באמת מה שהתכוון המשורר שבאמת יחזור. תן דוגמה.
נגיד, המשימה שאתם מתעסקים בה היא לעשות סמריזיישן. ההגדרה לסמריזיישן היא רחבה, צריך להגדיר בדיוק מה אתם מצפים שיהיה באוטפוט מבחינת הסמריזיישן. תשבו עם הסטייק הולדרים ותנסו להגדיר ביחד, אולי יהיה להם קצת קשה לדייק את מה יכול להיכנס ומה לא יכול להיכנס ובאיזה פורמט כל דבר יכול להיכנס, אבל אם תראו להם איזשהו flow, פשוט תראו להם דוגמה לדוקיומנט שאתם אמורים לעשות אותה סמריזיישן, פשוט תריצו את זה אפילו עם קריאת API רגילה ל-GPT, summarize this document, תראו להם מה יוצא, והם יגידו לכם, כן, אבל זה לא סמריזיישן טוב, כי 1, 2, 3, 4, מעולה, אז קיבלתם את הפידבק שאתם רוצים. עוד דרך אגב לעשות את זה, זה לקחת דוקיומנט, ולבקש מדומיין אקספרט לצורך העניין, שיעשה לכם את הסמריזיישן, גם את זה לוודא מול הסטייק הולדר, שזה באמת נראה לו טוב, ואפילו לקחת את הסיכום לדוגמה הזה, לסטייק הולדר נוסף, בשביל לעשות עוד איזושהי ולידציה, אפילו עוד יותר מהודקת, לאבסטרקציה שאתם עושים, לאיזה סוג של סמריזיישן אתם מנסים לעשות, ובעצם לבנות את הפרומפט בהתאם. ועוד נקודה אחת, היא בעצם גם איזושהי נטייה, לקחת דוגמאות בודדות, ולנסות לעשות איתם טוויקים לפרומפט. אפילו לפני פרודקשן, כן? אתם לוקחים איזו דוגמה, או מישהו עשה לכם, שיחק קצת ב-MVP שאתם עומדים להעלות, הוא אומר, הנה דוגמה שעשיתי אותה, וזה, אין, כל הפלואו קרס, זה לא עבד. ואז אתם מסתכלים על הדוגמה אחת, אתם רואים איפה זה נכשל, נניח שזה גם פשוט, עוד שנייה נדבר גם על זה, ובעצם עושים איזה שינוי בפרומפט, שהוא מאוד נקודתי לדוגמה האחת הזאת, שהבן אדם שנתן לכם פידבק, שזה פותר את הבעיה שלו. ובעצם מה שעשיתם פה מאחורי הקלעים, זה משכתם את הסמיכה הקצרה הזאת מאחד הכיוונים, וזה לא באמת דרך אפקטיבית להשתפר בצורה gradual, אז גם פה כאילו, אני כן חושב שכדאי לקחת את הדוגמאות האלה ולעשות להם apply לפרומפט, אבל צריכה להיות לכם דרך לעשות אבלואציה כללית לפלואו שלכם, או לפרומפט ספציפי, לצ'יינג' ספציפי, על בסיס איזשהו דאטה-סט מתויג. אני סופר מסכים עם זה. אני פוגש את זה הרבה, הסמיכה הזאת מאוד קצרה. שינוי אחד באפליקציה, מזיז את זה לאיזשהו טעות במקום אחר, ואפילו אין לכם מושג. אני חושב שבכללי, בכל use case של בניית אפליקציית LLM, צריך מעורבות מאוד גדולה בין ה-PM למתכנתים, לבוני אפליקציה, ואולי אפילו לחשוב על החיה הזאת שנקראת Prompt Engineer, כמתווך בין ה-PM'ים ל-Engineers, ובעצם שהוא יהיה האורקסטרטור של הדבר הזה, והרבה פעמים מה שאני פוגש זה למשל ניהול לא נכון של ה-knowledge base, למשל יש לנו use case של רג, ואנחנו שומרים רק שאלות ותשובות, אבל ברג הוא צריך גם את הקונטקסט של הדוקיומנט, אז פתאום המפתחים אומרים, רגע, מה, איפה הקונטקסט? וה-PM'ים לא חשבו שצריך, כי הם רואים רק שאלות ותשובות, זה האפליקציה מבחינתם. אז צריך תמיד את המעורבות הזאת בכל התכנון של האפליקציה, את המעורבות הטכנית הזאת, שבסופו של דבר איך זה יורד למימוש עצמו. כן, בסוף אי אפשר לברוח מלהכיר קצת פרקטיקות וידע שהוא דאטה סיינטיסטי, זה ידע טכני שבעיניי נדרש, כן, לפרומפט מנג'ר, לפרומפט אינג'יניר, לפרודקט מנג'ר, זה די נדרש. אז בואו נקפוץ שלב אחד קדימה, בניתם את ה-MVP המדהים שלכם, ל-use case אחד, מאוד ספציפי, לסגמנט יוזרים, מצומצם, והעליתם איתו לפרודקשן, ועכשיו מתחילים לזרום לכם בעצם אינטראקציות, נגיד שזה איזשהו צ'טבוט, סתם לצורך הדוגמה. הדבר הראשון שאתם רוצים וצריכים לעשות זה כנראה מוניטורינג, מה עובר בעצם בצ'טבוט. אני חושב שגם פה בא לידי ביטוי הפער של פרודקט מנג'רס לא באמת מצליחים להבין ברמה הטכנית איך בנוי LLM אפליקיישן, והיכולת לעשות QA לתוצאה שהיא לא טובה, בבסיס שלה זה פעולה מאוד קשה. כאילו רואים דוגמה, התשובה שיצאה לא טובה, אוקיי, אבל
למה היא לא טובה, כאילו, מה ה-root cause בעצם של הבעיה הזאת. כן, אני מסכים. בשונה מאפליקציות רגילות שיש כפתור והכפתור לא עובד, אנחנו רואים error בקליינט, פה יש לנו המון פלואים שהם מוחבים מהיוזר אם הוא לא עושה אינטראקציה איתה. אז דיברנו קצת על הסניטי טסט, זה בשביל שבאמת לבחון כל מיני פינות באפליקציה, ולפחות להבין שיש לנו coverage, אבל אז שקוראים בעיות, אז בשונה מאפליקציה רגילה, באמת יש לנו פה איזושהי חיה אחרת. אתה פותח בעיה, למשל, הצ'אט לא ענה כמו שרציתי, ואז אתה פותח עוד בעיה ואומר, גם פה בפלואו הזה הצ'אט לא ענה מה שרציתי. ובעצם הרבה פעמים זה יורד לאותו root cause, ומה שקורה זה שהמפתחים צריכים לדעת, להבין, לעשות את ה-root cause analysis, אבל בעצם הם גם צריכים לטפל בבעיות, וזה מאוד קשה, זה מאוד קשה לג'נגל בין הפינות האלה. אני חושב שבתהליך הזה חייב להכניס, או שה-PM יעשה את העבודה של הפרומפט אנג'יניר, או של להביא פרומפט אנג'יניר, שזה יהיה התפקיד שלו בעצם בפתיחת באג, לעשות איזשהו root cause analysis לפני שזה יורד למפתחים. ובאמת להגיד להם, הנה אתם רואים, הפרומפט הזה נכשל לכם, הקלסיפיקציה של הצבע, הקלסיפיקציה של האינטנט של היוזר, פה זה נכשל ובגלל זה הרקומנדיישן לא טוב. אני חושב שזה חשוב וזה מונע הרבה תסכול מבחינת האנג'ינירס, כי בסופו של דבר האנג'ינירס יגידו, טוב, תביא לי איך אני מג'נרט את זה עוד פעם, איזה פלואו עשית, ובגלל החוסר דטרמיניסטיות של האפליקציה הזאת, יהיה מאוד קשה לחזור אחורה. אז דבר ראשון, כמובן תעבדו עם פלטפורם כמו לנקסמיט או דומיו, בשביל באמת להבין את כל הפלואו שעבר האג'נט שלכם, עבר הצ'יינים, ואז תוכלו באמת לעשות drill down ל-root cause. כן, ולפני שאתם כאילו קופצים למפתח עם הבעיה, אפילו הייתי אומר, תציעו פתרון. כלומר, עוד פעם, כלים כמו לנקסמיט, אתה יכול לראות שיצא לך whatever, אתה רוצה לזהות, להמליץ על צבע, לא משנה, נגיד שזה האוטפוט. יצא צבע לא נכון, אוקיי, קח את הפרומפט, תעשה את השינויים שאתה חושב שצריך לעשות בתור פרומפט אינג'יניר, תעשה לזה ריפליי, שיש לך פיצ'ר כזה בתוך לנקסמיט, תראה שיוצא מה שאמור לצאת. ובמידה שיוצא מה שאמור לצאת, לדוגמה האחת הזאת, ונראה לך שזה פתרון ולידי, אז אתה יכול לדבר עם המפתחים באמת להכניס את זה. וגם פה, כמו שאמרנו מקודם, זה לא one-offים לדוגמה אחת. אתם צריכים לכאורה בכל שינוי כזה לעשות עכשיו הרצה של כל האבלואציה. אז אולי גם במילה קצת על פרקטיקות כאלה. בסוף אני חושב שהבעיה המרכזית ב-LLM, שתי בעיות מרכזיות. אחד זה שהפלט הוא unstructured, אז לעשות אבלואציה זה קשה. גם כאילו פריימוורקים כמו רגס וכולי, הם נחמדים, מהניסיון שלי הם עובדים בצורה מאוד מאוד חלקית, והם לא באמת שימושיים ל-use cases של production. אז ככל שאתם יכולים לאורך הפלואו, אם יש לכם outputים שהם יותר structured, נגיד אתם מנסים לחלץ צבע של משהו, זה יחסית structured, אז אתם יכולים להכין דאטה סט, ולעשות אבלואציות קלאסיות, כן, יש לנו גם פרק מלא על זה, אפשר לשמוע את זה. זאת בעיה אחת, כאילו, של unstructured, והבעיה השנייה, זה עלויות. אז גם פה, אם עכשיו על כל שינוי מילה בפרומפט, אתם תריצו 1,000 דוגמאות, אתם תתבעו בהוצאות מטורפות של אבלואציה, וגם הפיתוח שלכם והשיפורים יהיו מאוד מאוד איטיים, כי כולם ירגישו, תהיה תחושה של אנשים הולכים על ביצים, לפני שעושים שינויים. אז הייתי אומר, כאילו, על כל השינויים ה-one-offים האלה, קודם כל תנסו להתמקד באזור מסוים. נניח יש לכם אפליקציה עם 10 צ'יינים אחד אחרי השני. אוקיי, קחו עכשיו 30 פידבקים על צ'יין ספציפי, שהבעיה הייתה בצ'יין ספציפי, מבחינת איפה ה-root cause של הדוגמה. עכשיו תעשו 30 שינויים קטנים, או כמה שינויים קטנים, שיפתרו את כל ה-30 בעיות האלה. ועכשיו תריצו אבלואציה ספציפית רק על הצ'יין הזה. אז כבר חסכתם 90% מהריצות, כי אתם רק מסתכלים על צ'יין ספציפי, וגם לא עשיתם את זה one-off עם דוגמה אחת, עשיתם עם דאטה סט קצת יותר רחב,
וגם פה, לפני שאתם קופצים ל1,000 דוגמאות, תריצו 10, 20, 30 דוגמאות, תראו שזה בכלל בכיוון, תשתמשו בסניטי אקזמפלס שלכם, לראות שזה לא נשבר שום דבר אקוטי, ורק אז תריצו את האבלואציה המלאה. בתכלס היא יכולה גם לרוץ גם פעם בשבועיים, זה סביר לגמרי. אני חושב שנגעת בסטרקצ'ר, ושאנחנו מוצאים משהו, אז באמת יש את ה-unstructure, ופה אני חושב שאם נסתכל שנייה על הצד דווקא דאטה סיינטיסטי, דיבלופר, הרבה פעמים אנשים פשוט רוצים להסתכל על איזשהו מטריקה ולהגיד, הנה אתה רואה, לא שיפרתי או כן שיפרתי את הקואליטי של התשובה. ופה יש איזה משהו אחר קצת, שהפרודקט מנג'ר גם צריך להיכנס. הרבה פעמים מה שיש זה שיש פרמטרים או מטריקות לא איכותיות, אלא יותר קריטריונים שאנחנו רוצים שה-LLM יעשה להם follow. למשל, שיגיב בטון קזואלי ולא בטון פרופשיונל. וזה איזה משהו כזה שהוא מאוד מאוד רך, נכון? אז את כל הדברים האלה, אני חושב שמפתחים ודאטה סיינטיסטים קצת מזניחים מאחורה. מבחינתם תשובה נכונה זה תשובה נכונה, ומצד היוזר שחווה את האפליקציה זה כן מאוד משנה. אז אני חושב שכן שווה ל-PM להבין מה חשוב מבחינת קריטריונים סופט, אני קורא להם סופט מטריק, מה שווה לו להגדיר, ולהגיד למתכנתים ולדאטה סיינס להגדיר קריטריונס. יש אבלואציה כזאת, אתה עושה אותה בעזרת LLMs, ואתה עושה אבלואציה ל-LLM שלך שהוא עומד בקריטריונים, וגם את זה בעצם לאסוף ולהבין שאין פה איזשהו נפילה מבחינת, אתה יודע, גם מבחינת אפילו מטריקות כמו violence או harmness וכל מיני דברים כאלה שהם מאוד soft, אבל הם גם מאוד חשובים לשיחה בסופו של דבר. וכמו בכל אפליקציה, צריך להסתכל גם פה על הפאנל שלכם. אני חושב שבתור התחלה, לעשות איזה אקסקלידרו, או כל אפליקציה אחרת שנוח לכם לסרטט בה את הפלואו של האפליקציה, של ה-LLM אפליקיישן, זה סופר עוזר גם לתקשר יותר בקלות עם המפתחים, אם עכשיו מכניסים איזה צ'יין חדש בפלואו וכולי, אז ההתחלה טובה. וגם אחרי זה שהולכים לאנליטיקס, כן, זה יכול להיות בכל מוצר אנליטיקס קלאסי, בתור התחלה, מיקס פאנל או דומיו, פשוט לראות את הפלואים המרכזיים שלכם בפרודקשן. איזה פלואים יוזרים שלכם עוברים. עכשיו זה נשמע טוב על הנייר, אבל בפועל, אתם יודעים, conversation chain, זה לא שאני באמת יודע מה היוזר דיבר שם, ואיזה מהחוויות היו שם טובות או לא טובות. אז זה לא מדהים, אני לא מכיר פתרון מצוין לאתגר הזה, אבל אני חושב שזה אחלה בתור התחלה. להבין איזה פלואים היוזרים שלכם עוברים, לא יודע. אתם רואים ש80% מהיוזרים בכלל לא מצליחים להגיע ל-use case שניסיתם לממש, לפעולה, לא יודע, לפלואו של ההמלצה. כולם נתקעים ב-conversational. אוקיי, אולי יש לכם איזושהי בעיה בראוטר, שדוחפת את כולם ל-conversational, ומשם הם נוטשים. אז צריך להסתכל לרדת עכשיו, לעשות דאבל קליק על הראוטר ספציפית, ולהבין איך לשפר בתוכו את הפלואו. והפאנל הזה, הרבה פעמים הוא גם לא בהכרח חד כיווני, כאילו לא חייב להיות איזה עץ, יכול להיות כאילו גרף. יכול להיות שאני מגיע להמלצה, וההמלצה לא יוצאת מספיק טוב, אז אני עובר לקונברסיישנל. גם את זה אפשר לעשות ויזואליזציות לא הכי נוחות בעולם, אבל סבירות בכלי אנליטיקס, ובאמת לנסות לפתור את הבעיות שכואבות ליוזרים שלכם. ואם יש לכם עכשיו פלואו, שאתם אומרים, הפלואו זה עובד גרוע, צ'יין של ההמלצה עובד ממש גרוע, אבל אף אחד לא מגיע לשם, אז כנראה זה לא הדבר הכי חשוב. תתמקדו בכלל לגרום לאנשים, קודם כל, top of the funnel לטפל קודם כל, שיגיעו בכלל לפלואו הזה של ההמלצה, שזה מוביל אותי לדבר האחרון שרציתי להגיד בנושא הזה, שגם פה כשאתם מתחילים עכשיו לעשות אבלואציות, כשאתם עוד פעם בפרודקשן, אז הדאטה סט שלכם, בשונה מהדאטה סט כשעוד בניתם את ה-MVP, צריך להיות כזה שמייצג את הדיסטריביושן שלכם בפרודקשן. אם 80% מהיוזרים שלכם הולכים ל-recommendation flow עם פרמטרים מסוימים,
תדאגו שגם בדאטה סט יהיה לכם 80% מהדוגמאות, פלואים שמובילים בסוף לרקומנדיישן עם אותם פרמטרים, כדי שתדעו באמת כמה אתם משתפרים או לא משתפרים, ביחס למה שהיוזרים שלכם חווים. זה שונה מאשר לקחת פשוט דוגמה מכל פלואו. זה הרבה פחות מייצג, זה יחסית בייסיק בדאטה סיינס, אבל הרבה נופלים בפרקטיקה הזאת. כן, אני חושב שמה ששונה אולי בעולם הזה של Product Manager Monitoring Application, זה כל הצד האגרגטיבי. כי באפליקציה רגילה, הבן אדם לחץ על הכפתור של ה-Add to Cart, ואנחנו יודעים כמה פעמים הוא לחץ, ויש לנו גוגל אנליטיק שיעשה לנו איזושהי אגרגציה, ואנחנו נבין מה הולך באפליקציה, מאיפה הוא בא, מאיפה הוא עשה צ'רן, דברים כאלה. אז פה, באפליקציית LLM, פתאום יש לנו איזשהו עוד אלמנט סמנטי, מאוד natural language wise. אנחנו צריכים להבין איכשהו איזה נושא הבן אדם מדבר עליו לפני שהוא עשה צ'רן, סתם דוגמה, כן? או מה גרם לו לעשות צ'רן בשיחה, וזה מאוד אמורפי כזה. אז אין כלים, נתחיל מזה שאין כלים טובים היום לפרודקט מנג'רס, בשביל לעשות אגרגציה על כל מיני פינות באפליקציה. מה שאני כן מכיר זה כלים שהם קצת יותר טכניים, הם חצי פרודקט מנג'ר, בוא נגיד פרודקט מנג'ר טכני יותר, הוא יוכל, אתה יודע, לעשות את הרמפ-אפ הזה ולהבין, אבל בוא נגיד זה חצי פרודקט מנג'ר, חצי פרומפט אנג'יניר, דאטה סיינטיסטי כזה. יש כלים כמו לילך למשל, שהוא סוג של, אתה יכול לטעון עליו דאטה סט, ובאמת לעשות כל מיני אנליטיקות סמנטיות יותר. אתה מגדיר נגיד קונספט מסוים, בוא נגיד אני רוצה להבין כמה אנשים דיברו על המוצר X. אז אני אגדיר לו דוגמאות חיוביות ודוגמאות שליליות של מה זה אומר שיחה על מוצר X, ואז בעצם אני אוכל להביא את כל השיחות הדומות לקונספט הזה. קונספט זה בעצם איזשהו בקט של דוגמאות חיוביות ושליליות, וככה אני יכול לעשות אגרגציה. ומשם, once יש לי את הקלסיפיקציה הזאת, אז אני יכול להבין, אוקיי, מי מתוכם עשה צ'רן אחרי השיחה הזאת. אני יכול להתחיל לאסוף דברים אגרגטיביים יותר. ואולי לצייר איזשהו flow, funnel של צ'רן נגיד, שאתם מכירים מאפליקציות רגילות. טוב, אז על מה דיברנו היום? התחלנו best practices ל-MVPים, איך בונים requirements כמו שצריך, איך בעצם עושים את ה-prompt engineering ו-optimization לאורך הדרך, ואז ברגע שאתם עולים לפרודקשן, גם איך לעשות monitoring כמו שצריך, לאסוף פידבק מ-QA שאפשר to take action on it, כשדורש מינימום זמן מהמפתחים, איך עושים קצת אנליטיקות, גם ברמת הפאנל הרגיל וגם ברמה קצת יותר סמנטית. וזהו, וזאת גם אולי הזמנה נוספת לשמוע את הפרקים היותר טכניים שלנו, אם אתם מנהלי מוצר, כדי באמת לרכוש את הידע שאתם צריכים כדי לעבוד בצורה יותר אפקטיבית עם הצוות. אז תודה רבה, ונתראה בפרק הבא.